שלום יוטיוב, אני ליאל והיום אנחנו נלמד להכין צמיד סינגל משולש. מה שנצטרך זה את המכונה, סוגר, מסרגה וגומיות. בואו נתחיל. אז אני מתחילה בלקחת גומיה ולשים אותה מפה לפה. אוקיי, רגע. עכשיו אני לוקחת גומיה ושמה אותה מפה, רגע. שמה אותה מפה לפה. ככה אני ממשיכה לשים גומיות, כאילו פשוט ככה רגיל. אני עושה את זה, לשים גומיות רגיל, עד פה, לפני העמוד האחרון. אז הנה. וככה זה נראה, ועכשיו אנחנו ניקח גומיה ונסגור מפה לפה. עכשיו אנחנו ניקח גומיה, ונשים אותה מפה לפה, ישר. ככה אנחנו נשים גומיות ישרות, פשוט תמידות, בצורה כזאת. אנחנו נעשה זאת עד פה כולל. וזה ככה אמור לראות. עכשיו אנחנו ניקח גומיה ונשים אותה מפה לפה, בצורה אלכסונית. אוקיי, ועכשיו אנחנו ניקח גומיה ונשים אותה מפה לפה. אוקיי? ואז ככה אנחנו נמשיך לשים גומיות, כאילו מפה לפה, שזה צורה רגילה. נעשה את זה עד פה, עד לפני העמוד האחרון. אוקיי? זה מאוד פשוט. פשוט שמים גומיות רגיל. אוקיי. ואז אני לוקחת גומיה ושמה אותה בצורה אלכסונית מפה לפה. אוקיי? צריך לדאוג שהכל מסודר. ועכשיו זה השלב של המשולשים. אז אני לוקחת גומיה, קודם כל אני מורידה קצת את הגומיות. שנייה. אוקיי, תורידו את הגומיות בצורה כזאת, שיהיה לכם יותר קל לשים את המשולשים. ועכשיו בואו נשים את המשולשים. אנחנו לוקחים גומיה, יש כל מיני דרכים, אני אעשה דרך קצת שונה. לוקחים גומיה, דרך יותר קלה, ושמים אותה מפה לפה. ככה. ואז אנחנו לוקחים את זה ושמים את זה בעמוד פה. בואו פה. עכשיו אנחנו שוב לוקחים גומיה, שמים אותה ככה. לוקחים את זה, מותחים אחורנית. ככה אתם עושים, ופה אתם לא עושים. ב1, 2, 3, לא שתל אתם לא עושים, שזה כאילו משולש, לא עושים פה. וגם ב1, 2, 3, וגם בשלושת האחרונים לא עושים, וגם בשלושת הראשונים לא עושים. אוקיי, אז זה ככה נראה. פה לא שמתי משולש, וגם פה לא שמתי משולש. אוקיי? עכשיו אנחנו נהפוך את המכונה, שהחצים יהיו לכיווננו, ואז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את המסרגה, שנייה,
לוקחים את המסרגה. נהיה רק רגע. אוקיי. פשוט אני מצלמת את עצמי ביד אחת, וזה קצת קשה, אז שנייה. אוקיי, אז אנחנו ניקח את המסרגה, ואז אנחנו ניקח גומיה, ונקפל אותה לשתיים, 1, 2. ואת שתי הקיפולים, שנייה, ואת שתי הקיפולים נשים פה. אוקיי, הנה, שתי קיפולים אצלי, זה צבע סגול. החלפתי צבע במלורות, סגול, אוקיי? עכשיו אנחנו נתחיל ללפף. אני מצלמת ביד אחת, אז יהיה לי טיפה קשה, אבל אני אשתדל שתראו והכל יהיה מובן. אז ככה, אני נכנסת בין שתי הגומיות הסגולות שהרגע קיפלתי. שנייה. אוקיי. ואז אני לוקחת מיד אחרי זה את הגומיה. שנייה. ואז אני לוקחת את הגומיה. הכי עליונה. שאצלי זה הוורוד. ואז אני מחזיקה אותה עם המסרגה ופשוט אני מעלה אותה לעמוד הבא. סליחה שלא הסברתי, פשוט אני לא יכולה, אני פשוט מצלמת עם אחת ואין לי איך להעמיד את המצלמה. אז אני מצטערת. טוב, אז אני רואה גומיה סגולה. רגע. אוקיי, אז הצלחתי להעמיד את המצלמה. אז בואו נמשיך מהאמצע. אז אני נכנסת, אני רואה גומיה אחת שהיא סגולה. אני לוקחת אותה ומעלה אותה לעמוד הבא. אוקיי, ועכשיו אני נכנסת שוב ואני רואה גומיה אחת, אני לוקחת אותה ומעלה אותה. ככה אני בכל פעם עושה, אני רואה גומיה אחת ואני מעלה אותה. אוקיי. סליחה, ככה אני ממשיכה לעשות עד הסוף. כן. אוקיי, וככה זה אמור להיראות. עכשיו אנחנו נלפף את הצד השמאלי. אנחנו ניכנס בין שתי הגומיות, רגע שנייה. אוקיי. אנחנו ניכנס בין שתי הגומיות הסגולות, אנחנו נראה את הגומיה הימנית שהיא בצבע ורוד, נלפף אותה לצד הזה. עכשיו אנחנו ניכנס בין כל הגומיות, אנחנו נראה גומיה אחרונה, אנחנו נעלה אותה. עכשיו שימו לב, אנחנו נכנסים גם בין המשולש, אנחנו רואים גומיה אחרונה ואנחנו מעלים אותה. אוקיי? אנחנו שוב נכנסים בין המשולש, רואים גומיה אחרונה, מעלים אותה. ככה אני ממשיכה בעצם עד פה ולא עד פה, כי מפה זה יש שלב שהוא קצת שונה יותר, אז תעשו עד לפה רגיל, איך שהסברתי. וככה זה אמור להיראות. עכשיו אמרתי שיש פה קצת משהו שונה, הפעם אנחנו מלפפים את הגומיה לצורה אלכסונית, כי הגומיה היא בעצם פונה לכיוון אלכסון. אוקיי, עכשיו אנחנו נלפף את הצד הימיני. אנחנו נכנס בין שתי הגומיות הסגולות, ואז אנחנו רואים גומיה שהיא בצבע אדום, והיא פונה לכיוון צד ימין, אנחנו נלפף אותה. עכשיו אנחנו ניכנס, אנחנו רואים גומיה צהובה, נעלה אותה. אוקיי, עכשיו אנחנו ניכנס בין המשולש שוב ונראה את הגומיה האחרונה ונעלה. אופס, נקרא לי גומיה, אני אתקן ואני אחזור אליכם. אוקיי, אז תיקנתי. עכשיו אנחנו נכנסים בין המשולש, רואים את הגומיה האחרונה ומעלים. שוב, נכנסים בין המשולש, לוקחים את הגומיה האחרונה ומעלים. ככה אנחנו נעשה עד
פה. כולל. אוקיי, אז עשיתי עד פה. עכשיו אנחנו שוב נלפף בצורה אלכסונית. אוקיי. אוקיי, רגע. אוקיי. עכשיו אנחנו נהפוך את המכונה שהחצים יהיו לכיווני. ואני אקח גומייה. קודם כל אני אכניס למסרגה בין כל הגומיות. בין כל הגומיות זה חשוב. עכשיו אני לוקחת גומייה, מחזיקה אותה איכשהו, ואז אני מעלה אותה בין כל הגומיות. לוקחת את הגומייה שהחזקתי, שמה אותה על המסרגה, שמה את שתי הגומיות בחלק העבה של המסרגה, ועכשיו אני מוציאה. רגע. קודם כל אני מוציאה מהצדדים, זה יותר... סליחה אם אנחנו מסתירים עם היד. קודם אני מוציאה מהצדדים, ככה אני מוציאה בשתי הצדדים, ורק אז אני עושה באמצע. קודם כל בצדדים ככה. וגם אנחנו מוצאים את המשולש. עכשיו צד שני. ואז עושים את האמצע. נכון. להוציא הכל בבת אחת, לא אחד כי זה יתפרק לכם. יצא לכם לא טוב. ובינתיים זה ככה נראה. אוקיי? עכשיו אנחנו מוכנים להוציא את האמצע. אוקיי, האמצע זה קצת קשה יוצא כי יש בזה הרבה גומיות, אבל הנה. להוציא את כל הגומיות בבת אחת של האמצע. אוקיי. יפה. ככה זה נראה. וזה קצת יצא לא מובן. עשינו את זה צבעוני. בגלל שעשינו את זה צבעוני, אבל כן. עכשיו אנחנו הולכים לעשות הערכה. מהר. אנחנו שמים בין 4 ל-5 גומיות. אני אשים 4 גומיות. 1, 2. כולל זה הגומיות האלה. זה 5. 1, 2, 3, 4. ואז אנחנו שמים את שתי הגומיות על המסרגה. אנחנו לוקחים אותם ושמים אותם על שתי אצבעות. וזה חשוב שזה לא יקרה. נכון. שמים אותם על שתי אצבעות, ואז לוקחים ושמים מפה לפה. סליחה שהסתרתי. מפה לפה. עכשיו אנחנו לוקחים את המכונה שהחצים יהיו לכיוון הפנים שלנו, ואז אנחנו נלפף לא מפה, אלא מפה. כל פעם אנחנו רואים גומי יחד בלבד, אנחנו פשוט נעלה אותה. ככה. אוקיי? רגע. אוקיי. שנייה. ועכשיו אנחנו ניקח את שתי הגומיות, נשים אותם ככה לצורת לב. משולש. לב כזה משולש, ואז אנחנו ניקח צד אחד של סוגר, נשים על שתי הגומיות, על שתי אלה. עכשיו אנחנו נוציא את הצד הזה. אוקיי, ועכשיו אנחנו מוציאים את זה. את הערכה שלנו. בעדינות וזהירות. נכון. אוקיי. ככה זה נראה. עכשיו אנחנו ניקח את שתי הגומיות בצד השני של הצמיד, ונגור אותם עם הצד השני של הסוגר. עכשיו מה שנותר זה לשים את הצמיד על האצבע. על היד. על היד. מקווה שנהנתם והבנתם, וביי, נפגש בסרטון הבא. מערוץ של ליאור, תנו לייק. אם אתם רוצים עוד סרטונים תגיבו. יאללה ביי.